זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה. בא לי להיות אחרי המלחמה. בחגיגת עצמאות מוקדמת. גם ככה כל הארץ כבר מלאה בדגלים, יפים, מתנופפים. לחגוג יחד עם החיילים והשבים, שהיו שבויים, חטופים, והיו חיים בחדרים שבלב שלי, כמעט כל שעה, בכל הימים. בא לי לחזור לא לראות חדשות, כמו עד לפני חודש וחצי, כשכולם התפלאו, מה? איך את לא יודעת, איזה מנותקת? ועכשיו אני מחוברת בוורידים לעם שלי, המתוק הזה, כדי לחוות יחד את הכאב, את ההתרגשות, את הבכי והאחדות. בא לי רוגע בכבישים, כל החיים, לא רק עכשיו, בזמן מלחמה. אחד מוותר לשני, עוקף, בלי שהשני מגדף, מחייך, נותן מבט חם בעיניים, כאילו לא בא לו לתת איזה בוקס בשיניים. בא לי יותר התנדבות בחקלאות, בלי להסתמך על תאילנדים, הודים או יפנים, שהיד הראשונה שתיגע בעגבניה תהיה יד יהודיה. כי ככה הכל התחיל עוד בקיבוץ, כי אנחנו יכולים, וגם כי זה באמת פשוט כיף חיים. בא לי כבר שיחליפו את השם של בית החולים לבית רפואה. כי נדמה לי שכולם כבר הבינו שהכוונה יוצרת אמונה. בא לי לראות כבר את המודעה בצער רב ובאבל כבד. אנחנו מודיעים על פטירתו, על מותו של יקירנו, מנהיגנו, ראש חמאסנו, יחיא סנוואר. איך בא לי? מחכה לצרוח בסלון מרוב שמחה. בא לי להיות חיילת בצבא, קרבית, גזעית, ולנקום את נקמת הדם השפוך. עם האש בעיניים והמורל עד לשמיים של המדהימים האלו במדים שאשכרה מקריבים בשביל כולנו את החיים. בא לי אהבת חינם לתמיד. חרדים, חילונים, מסורתים, שמאלנים, או פשוט יהודים אוהבים בלי דת, גזע ומין. זה עושה לי סממות בכל הגוף, כשאני רואה יהודי מחבק את השני בטירוף. ואחרונה, בא לי יותר אמונה. לא בקטע של כפייה. בקטע של שלווה. אמונה שתמלא את החדרים בלב ותישאר שם. אמונה כזו שנרגיש מחובקים בידיים של אלוקים שעשה מהלך שלם כדי שנחזור להיות אחים. אמונה שנפסיק לשאול למה ואיך, כי הוא בעצם את הכל היפך. ובא לי לשיר איתכם שיר ולהרגיש עוד קצת אחדות בתוך העצבות וההתרגשות. תצטרפו אליי, אחים שלי.